אני רוצה להסביר את היוזמה שלנו בעצם יצירת חוף דתיים חדש, נפרד, בקצה הצפוני של העיר, בשיתוף פעולה עם עיריית הרצליה, ולמה אנחנו חושבים שזה דבר נכון לעשות, או למה לפחות אני חושב שזה דבר נכון לעשות. החוף היום הנפרד, שהוא בין מציצים לחוף הילטון, הוא חוף שמחולק בימים, גברים בימים מסוימים ונשים בימים מסוימים, והוא קוטע את רצף טיילת המרכזית עם קיר הפרדה. הרעיון הוא לייצר חוף דתיים חדש במקומו, בחלק הכי צפוני של העיר, אחרי חוף הצוק, מחובר עם עיריית הרצליה, לחוף כפול בגודלו, שצידו האחד יהיה חוף לגברים, וצידו האחד יהיה חוף לנשים, וכך תוכלנה משפחות דתיות להגיע יחד באותו היום לחוף הדתיים החדש, ולרווחתם זה יהיה עדיף, ובתוך מרכז תל אביב נקבל את הפתיחה של רצועת החוף לחלוטין, שהיא סגורה היום בגלל החוף הנפרד באזור מציצים. זה win-win situation בעיניי מכל הבחינות, ואחרי אנחנו תומכים בו.